היי גייז, מה קורה? היום אני עושה איתכם סרטון קצת שונה, משהו שאני בדרך כלל לא עושה. אני הולכת להראות לכם קופסה מהממת שקיבלתי מ-It Moms. הסרטון הזה לא ממומן, מאוד חשוב לי להגיד את זה בהתחלה, אבל כן גילוי נאות, הבעלים של המיזם הזה, של החברה הזו, של It Moms, היא חברה שלי, ולכן אני בחרתי לשתף את זה יחד איתכם. אבל בלי קשר לזה שהיא חברה שלי, אני באמת חושבת שזה מיזם מהמם, ובאמת היה חסר משהו כזה בארץ, וסוף סוף יש דבר כזה, ואני חושבת שיש הרבה נשים שצופות שלי שזה יעניין אתכם. אני חושבת שזה רעיון מהמם למתנה, ליולדת או לתינוק אפילו, נגיד גיל שנה או גיל חצי שנה, אם אתם רוצים לקנות מתנה למישהי, כי בוא נגיד את האמת, כשקונים מתנה בגיל חצי שנה או שנה, זה בדרך כלל כאילו גם לאימא וגם לילד. אז מה זה It Moms? בעצם זה טרנד שמאוד מאוד חזק, בעיקר בעולם, כאילו כולם מנויים לדברים כאלה בארץ, זה משהו שקצת עוד בחיתולים, אבל כן ראינו את זה עם כל מיני גלוסי בוקסים ודברים כאלה, שאפשר בעצם לעשות מנוי לשירות, שבעצם כל חודש מקבלים משהו, אז זה יכול להיות בתחומים שונים, אז כמו שהיה עם גלוסי בוקס, זה היה כאילו בתחום הביוטי, ויש כאילו כל מיני כאלה, יש כאלה בנושאי בישול למי שאוהב, ובאמת לא היה משהו לאימהות. ובעצם עדי, חברה שלי שהתחילה את It Moms, היא חשבה על זה שכאילו כל הבנות שפעם היינו כאילו It Girls, אז עכשיו אנחנו It Moms, ואנחנו רוצים כאילו את כל הדברים הכי מגניבים והכי חדשניים והכי טרנדים לילדים שלנו, אבל גם דברים פרקטיים, וגם בכל קופסה יש משהו, לפחות משהו אחד גם לאימא. ויש כאן הרבה הרבה מחשבה, שלוקח בחשבון גם את גיל הילד או ילדה וגם בעצם מוצר שאימא באמת הייתה צריכה או באמת הייתה רוצה. אז בואו אני אראה לכם מה עדי נתנה לי בקופסת It Moms שלי לכבוד היום הולדת של אימנואל שהוא היה בן 10 חודשים. אז קודם כל כתוב פה, Hi there It Mom, welcome to 10 months. יועצת ההתפתחות שלנו כאן כדי לספר לך קצת על השלב החדש שלך עם הבייבי. אז בעצם כתוב פה קצת על המיומנות שהתינוק שלי ממשיך לצבור, והוא שואף לעצמאות, ומבחינת שינה הוא זקוק לשתי מנוחות במהלך היום, ובלה בלה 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 בלה. אז בקופסה כתוב, Mom turned upside down spells wow. אהבתי את זה. אז בואו נראה ביחד מה יש בתוך הקופסה. יש לנו דף פירוט על כל המוצרים, וכמובן חשוב לי להגיד שמנוי לדבר הזה זה 199 שקלים לחודש, שאתם תראו את כמות הדברים שיש בפנים ואת ערך הדברים שיש בפנים, ואתם תבינו שזה פשוט בדיחה. וכמו שאמרתי, אני חושבת שזה רעיון מדהים למתנה למישהי. אז אם אתם רוצות להשקיע במתנה ממש משווה, נגיד למישהי שילדה, אתם יכולים לקנות לה מנוי לשנה או משהו כזה, זה יכול להיות בעיניי רעיון מהמם. אוקיי, אז בואו נתחיל אחד אחד. בואו נתחיל בזה. Zoo flip up fountain, fill it up and watch it flow. זה בעצם סוג של משחק לאמבטיה ממה שאני רואה כאן בתמונה. אני לא מכירה את זה כל כך, האמת אני חייבת להודות, אבל אימנואל בדיוק בגיל, בדיוק ממלאים את המשפך המתוק במים, הוא יוצר מפל קסום, השימוש בו בזמן האמבטיה יכול לסייע לחיזוק חגורת הכתפיים, וזה מהמם, זה מקסים, תראו איזה יופי, יש כאן קערה וכפית. בואו נראה אם כתוב איזה משהו מיוחד על זה. זה עשוי מפלסטיק איכותי, שכמובן מתאים גם למיקרו וגם לשטיפה במדיח. מהמם, זה נורא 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 חמוד. אני יכולה להגיד לכם שזה איכותי ברמות, כאילו זה מרגיש לי דבר לא זול. הדבר הבא זה הקלאץ' איכסון בד רשת הזה של טוש. אני חושבת שכל אימא מבינה למה צריך כזה, זה פשוט מעולה, זה מרשת כזה, מש. אפשר נגיד אם אתם רוצים לצאת רק עם כמה דברים אפשר עם זה, ואני מוצאת שהדברים האלה בגלל שהם בעצם נושמים, אז אם יש משהו שקצת נרטב אפשר לשים בפנים וזה לא מסריח, אז זה מהמם. בייבי סיליקון טוטפרש, מברשת שיניים מיוחד בדיוק בשביל אימנואל, שיש לו שתי שיניים למטה וארבע שיניים למעלה, וצריך להתחיל עם השלב הזה של לצחצח מאוד מאוד בעדינות. BPA free, PVC free, היפואלרג'ניק, צמיחת ג'רזי מהממת, אומייגאד, זה יהיה מושלם לנסיעה שלנו עכשיו בחול, וכאילו זה לא יכול להיות יותר, אני כל החדר של אימנואל כמו שאתם יודעים זה אפור ושחור ולבן
ועם כוכבים, בעצם כל דבר בעצם שיש לי לימנואל זה עם כוכבים. וכמו שאמרתי, בכל קופסה יש גם משהו למאמי. זה ממש חמוד כי כתוב כאן Moms Only, וקיבלתי קרם של לנקום Energy Devi Illuminating and Purifying Exfoliating Mask, מסכה שעושה פילינג ולחות וניקוי, ובעצם מושלם לאמהות, כי כל אמא צריכה משהו כזה. אז אני אשאיר לכם למטה בתיבת המידע את הקישור לאינסטגרם של It Moms, אם זה משהו שמעניין אתכם. אני אוהבת את כולם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys! Bye!